ערב טוב, ברוכים הבאים, טניה קדישה, פרק למד ה, חלק שני. אז זה ככה. אז הנה יש לכם פה עוד עצה מגברת גלזר, להדליק נר או להפריש חלה. ולהגיד, אני רוצה להתחתן כדת משה בישראל, ממחיר ליבי כדי שאוכל לעשות בית כשר יהודי, בית כשר וחסידי להוסיף, בית כשר וחסידי. להדליק נר. אבל אמרתי עוד עצה לאלה שזקוקות להתחתן, אמרתי לכם עוד עצה, להגיד בלי נדר, אתם יכולים להגיד עכשיו, בלי נדר, שאם אתם מתחתנים השנה, אז אתם תעשו סעודת הודיה אצל רבי שמעון בר יוחאי, וזה עובד ברוך השם. אבל לא לשכוח להגיד בלי נדר, שלא להתחייב בנדר חלילה וחס. ואז אני תעשו אצל בולטון, הוא עושה הכנסת אורחים שם במירון, תתרמו הסכום, ואז בעזרת השם שיתקיים. ואז בעזרת השם. אז ככה, יש פה משהו חשוב מאוד מאוד, זה היה בפרק למדי, מה שלמדנו שבוע שעבר, אבל אני פשוט עושה קישור בין השיעור של היום לקישור של שבוע שעבר. ואם כן, זה האוהב שהוא יש ולא אפס דלת מחשבה דלת פייסה בכלל, ואין אור השם שורה מתגלה בו, אלא על ידי קיום המצוות שאין רצונו חוכמתו יתברך ממש בלי שום הסתר פנים. זאת אומרת, יש בחינה, דיברנו על זה המון במור האמצעי וברבה, שביטול היש וביטול במציאות. אלה דרגות שאנחנו עוד לא הגענו להם, אלה דרגות שנקבל אותם רק בביאת המשיח ובתחיית המתים, אבל בכל אופן, גם אם מישהו, אם כן זה האוהב שהוא יש, אנחנו עדיין יש, אנחנו עדיין לא עשינו ביטול היש. אז איך הקדוש ברוך הוא ישרה עלינו? כי הקדוש ברוך הוא שוטר רק על ביטול. אז איך הקדוש ברוך הוא ישרה עלינו? התשובה על זה מאוד, מאוד פשוטה. ואם כן, זה האוהב שהוא יש ולא אפס, לא, אנחנו לא אפס, לית מחשבה דילית פייס הבא, אנחנו לא תופסים שום דבר בקדוש ברוך הוא כלל וכלל, ואין אור השם שורה ומתגלה בו, אז איך כן אור השם מתגלה בנו? הנה התשובה, אלא על ידי קיום המצוות המעשיות. זאת אומרת, גם מישהו עדיין יש, הוא לא ביטול היש, הוא לא ביטול המציאות במציאות, ואנחנו עדיין יש, והישות שלנו עדיין חזקה, עם כל זה הקדוש ברוך הוא יכול לשרות ולהתגלות בנו. איך? על ידי קיום המצוות המעשיות, בשמחה. שאין רצונו וחוכמתו יתברך ממש, בלי שום הסתר פנים. אז מה יוצא? יוצא שאתה, הרי התורה היא חוכמתו של השם יתברך, והמצוות הן רצונו של השם יתברך, וכשאתה מקיים, ברגע זה הנה אתה לומד תורה, ואתה גם מקיים מצווה, כי יש מצווה ללמוד תורה, חוץ מזה שאתה לומד תורה, שזה חוכמתו של השם יתברך, יש מצווה ללמוד תורה, ברגע זה אתה לומד תורה, אז אתה מקיים את רצונו וחוכמתו יתברך, ואז אין שום הסתר פנים. אין שום הסתר פנים. ברגע זה, קדוש ברוך הוא שורה עליך באופן של בלי שום הסתר פנים, ברצונו וחוכמתו. אז יש מישהו ביטול, אז הקדוש ברוך הוא שורה עליו, גם אם הוא לא מקיים מצווה, בוודאי שמקיימים, הם לא עושים ביטול תורה, או שהם עושים ייחודים, או שהם עושים שאר עניינים. אבל אבל אפילו מישהו לא עושה ביטול מספיק, הוא עוד עדיין בחינת יש, אז אפילו אם הוא בחינת יש, אין לו מה להיכנס כלל וכלל לדיכאון,
או למראה שחורה, או כל שאר העניינים האלה של חוסר שמחה, מהסיבה הכי פשוטה, כל מצווה שאתה מקיים, הקדוש ברוך הוא שורה עליך, אור השם שורה ומתגלה בו, על ידי קיום המצוות, שאין רצונו וחוכמתו יתבח, ממש בלי שום הסתר פנים. רק נודיע שהתחלנו, כי כבר 20:50, בסדר. זה עד כאן זה היה שייך לשיעור הקודם. האם עד כאן כולם הבינו? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כן שורה עלינו. איך? על ידי התורה והמצוות, בלי שום הסתר פנים כלל. אור השם שורה ומתגלה בו בכל אחד ואחד מאיתנו, על ידי קיום המצוות שאין רצונו וחוכמתו יתברך. ממש, בלי שום הסתר פנים כלל. וכאשר שמעתי ממורי עליו השלום, מי זה? הרב המגיד. האדמו"ר הזקן כותב, כאשר שמעתי ממורי, מי זה מורי? הרב המגיד. פירוש וטעם למה שכתוב בעץ חיים, שאור אין סוף ברוך הוא אינו מתייחד אפילו בעולם האצילות. מה כתוב פה? שאור אין סוף אינו מתייחד אפילו בעולם האצילות. עולם האצילות זה אלוקות, ואור אין סוף זה האור שלפני הצמצום, אז לא מתייחד בעולם האצילות. אלא מה? איפה הוא אלא על ידי מה הוא מתייחד? על ידי לבוש של מי? של ספירת החוכמה. אלא על ידי התלבשותו תחילה בספירת החוכמה, זאת אומרת שאור אין סוף, זה אנחנו יודעים מהאדמו"ר האמצעי קודש הקודשים, שאור אין סוף מתלבש בחוכמה, בבחינת חוכמה של הצילות, ואז יש מאין, ואחרי זה מהחוכמה זה כבר מתייחד. בספירת החוכמה, והיינו משום שאור אין סוף ברוך הוא אחד האמת, שהוא לבדו ואין זולתו, וזוהי מדרגת החוכמה. עכשיו, קטע חדש, זה כבר שייך לשיעור של היום. עכשיו, מה ילמד אותנו עד מורה, זה כן קודש הקודשים? ילמד אותנו מה קורה כשאתה עוסק בתורה. מה קורה כשאתה עוסק בתורה? ברגע זה אתם לומדים תורה, אז מה קורה? מה קורה עכשיו? ברגע זה מה קורה? והנה כשאדם עוסק בתורה, אזי נשמתו, ומה שקוראים פה נשמתו, שהיא נפשו האלוקית, עם שני לבושי הפנימיים לבדם, מה עם שלושת לבושי הנפש, מי יגיד לי? מה עם שלושת לבושי הנפש? מחשבה, דיבור ומעשה. אז לבושי המחשבה, דיבור ומעשה, הם הלבושים של הנשמה. זה יכול להיות גם לבושים של הנפש הבהמית, כי אם עושים שטויות, עבירות, אז זה המחשבה, דיבור ומעשה של סטרא אחרא. אז השני הלבושים הפנימיים שהם מחשבה ודיבור, מה קורה להם? הם נכללות באור השם, אור אין סוף, ממש. זאת אומרת שמה קורה לך ערב טוב וברוכים הבאים ושמחים שאתם פה. אשריכם, אשריכם ישראל. אז מה קורה כשאדם, זאת אומרת, אתה ברגע זה לומד תורה, מה קורה ברגע זה? מה קורה ברגע זה? אז הנה כתוב פה. אזי נשמתו, מי זה נשמתו? שהיא נפשו האלוקית,
עם שני לבושיה הפנימיים לבדם, שהם כוח הדיבור והמחשבה, זאת אומרת, שומע כעונה. אז לכן אפילו שהרב מדבר ואתה שומע, זה נחשב כאילו אתה מדבר. כאילו כוח הדיבור שלך, שומע כעונה. אז במחשבה שאתה חושב מה כתוב פה, ובדיבור שאתה לומד מה כתוב פה, אז אתה, מה קורה לך באותו רגע בנשמה וללבושים שלך, מחשבה, דיבור ומעשה, תסתכלו טוב מה קורה ברגע זה, מה קורה לכם ברגע זה. ברגע זה נכללו, החלק של המעשה לא. המעשה זה זה שאתה יושב ולומד תורה, או שאתה מזיז את השפתיים. זה המעשה שבדיבור. אבל אם אתה מניח תפילין, אז זה חלק המעשה. או את מכסת, או מישהי מכסה את הראש, אז היא, זה חלק המעשה. אז מה קורה לנשמה והלבושים של השם, הדיבור ומחשבה, נכללות באור השם אינסוף ברוך הוא? זאת אומרת שברגע זה מאיר עליך אור אינסוף ברוך הוא, ומיוחדות בו בייחוד גמור. ואי השראת השכינה על נפשו האלוקית. זאת אומרת, ברגע זה שאתה לומד תורה, שורה עליך השכינה. משהו עצום, אה? ואיפה זה כתוב? זה כתוב מסכת אבות. מה כתוב? כמאמר הזל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה עמו. זאת אומרת שכל אחד ואחד מאיתנו, בשנייה זאת, שלומד תורה, השכינה שורה לנו, עלינו, מה זה? שהנשמה שלנו שהיא חלק מהשכינה, שהנשמה שלנו שהיא חלק מהשכינה, עם שני לבושיה הפנימיים, שזה כוח הדיבור והמחשבה, מהם הלבושים? שלושת הלבושים זה מחשבה, דיבור ומעשה. אבל בלימוד התורה המעשה הוא רק הנעת השפתיים, אז לכן הנשמה והשני הלבושים, דיבור ומעשה, הם נכללים באור השם אינסוף ברוך הוא, מיוחדות בו בייחוד גמור, ומה זה, איך קוראים לדבר הזה, לייחוד הגמור הזה, קוראים לזה השראת השכינה. זאת אומרת שברגע זה השכינה שורה עליך. נו, אז זה עצום או לא עצום? משהו עצום או לא עצום? כמאמר הזל, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה עמו. כן, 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 כן. עכשיו, זה שזה שורה עלינו, זה על הנפש האלוקית ועל שני לבושי, הדיבור ומחשבה. מה קורה עם הנפש הבהמית? אז הנפש הבהמית צריך להמשיך את זה על הנפש הבהמית. הרי בכל אחד ואחד מאיתנו יש שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית. נו, אז מה עם הנפש הבהמית? נשארת בהמה? אך כדי להמשיך אור והארת השכינה גם על גופו ונפשו הבהמית, נו, אז מה קורה עם הנפש הבהמית? שהיא החיונית, מה זה חיונית? שהיא מחיה את את הגוף שלו המלובשת בגופו ממש, החיונית מלובשת בגופו, מה צריך בשביל זה? לא מספיק בשביל זה תורה. בשביל, אם אתה רוצה ששכינה תשרה לך על הנשמה במחשבה ודיבור, אז בשביל זה מספיק תורה. אבל כל העבודה היא לא רק בשביל הנשמה, הנשמה הייתה למעלה לומדת תורה. כל הנשמה היא לברר, לזכך את הנפש הבהמית. אז בשביל זה מה צריך? איזה דבר נוסף צריך כדי שגם יפה, כל הכבוד. אז על מנת שלזכך, זה גם נכון, על מנת שלזכך את הנפש הבהמית, מה צריך? המלובשת בגופו ממש, צריך לקיים מצוות מעשיות הנעשים על ידי הגוף ממש.
שאז כוח הגוף ממש שבעשייה הזו נכלל באור השם ברצונו, ומיוחד בו בייחוד גמור. והוא הלבוש השלישי של הנפש אלוקית. אז מה אמרנו? שבתורה, בתורה אתה משרה את השכינה עליך בלימוד התורה, במחשבה, דיבור ובנפש האלוקית. אבל אם אתה רוצה שזה גם כן אור השם יאיר את הנפש הבהמית, שזה עיקר העבודה, צריך לעשות מצוות מעשיות. וברגע שעושים מצוות מעשיות, אז אתה כוח הגוף שבעשייה, זאת אומרת לבוש העשייה, הוא נכלל באור השם ורצונו, ומיוחד בו בייחוד גמור. אז זאת אומרת, להניח תפילין, זה פועל על הנפש הבהמית. כיסוי ראש לאישה נשואה או גרושה, זה פועל על הנפש הבהמית, ועל זה הדרך. מהם האנטנות של האישה? מהם האנטנות של האישה? אז לפני שנדבר על האנטנות, טוב, קודם נגמור עם זה. מהם האנטנות של האישה לקבל שידור ישיר מהקדוש ברוך הוא? מהם האנטנות של האישה? אנטנות. מהם האנטנות של האישה? כן, זה בפנימיות, אבל זה בתורה, אבל מה במצווה מעשית? זה גם מצווה מעשית, אבל כיסוי ראש. כיסוי ראש לאישה נשואה וגרושה, כיסוי ראש זה האנטנות שלה. את רוצה לשפר את הקליטה שיש לך, את השדרים שיש לך מהקדוש ברוך הוא, תעשו, אישה גרושה צריכה כיסוי ראש. זה הלכה. אישה גרושה צריכה כיסוי ראש. עכשיו נגיד לכם מילתא דה, זה הלכה, כי הייתה נשואה. הייתה נשואה, זה צריכה כיסוי ראש. או מטפחת, או פאה. עכשיו, סיפור אמיתי, אבל מצחיק. יש אישה אחת שהיא גיורת, שהיא מתארחת אצלנו הרבה, גיורת אמיתית. מתחת אצלנו הרבה, וכשהיא הייתה נשואה, הבעל שלה לא, היא הייתה שומרת מצוות, הבעל שלה לא שמר מצוות. ופעם הזמינה זה בארצות הברית, הזמינה ממסעדה כשרה מרק גריסים. ואז בעלה אומר לה, יש פה ג'וקים בזה, במרק. אז היא אומרת לו, מה ג'וקים? זה גריסים. אז הוא אומר, אז למה לגריסים האלה יש אנטנות? עוד מילתא דבדיחותא. אחד יצא מרוסיה, והוא חיפש עבודה, הוא הגיע לניו יורק, וחיפש עבודה במנהטן. הוא ראה שלט על מסעדה שמחפשים פועל. אז הוא נכנס, שואל מה העבודה שיש פה. אז אומרים לו, העבודה היא מאוד פשוטה, אבל אתה לא יכול לשבת ככה, כמו שאתה נראה עכשיו. אתה צריך להתלבש בלבוש של חרדי, כובע, מגבעת, ג'קט שחור, חולצה לבנה ומכנסיים שחורות, ואתה יושב קרוב לפתח, וזהו, זה כל העבודה שלך. הוא אומר, מה? כזאת עבודה קלה? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. טוב. בסדר. אז ככה הוא 5 שנים
חמש שנים עובד במסעדה, אז זה עבודה שלו לשבת שם על הכיסא הזה, ליד החלון רעבה. ואחרי חמש שנים הוא ניגש לבעל הבית, והוא אומר לו, אני רוצה, אתה יכול להעלות לי את המשכורת, אני כבר חמש שנים עובד פה, ועם אותה משכורת אתה יכול להעלות לי? אז הבעל הבית לוקח מחשבון, עושה חישובים, ולא בסדר, נעלה לך. טוב. אחרי עוד חמש שנים, שזה כבר עשר שנים שהוא עובד, הוא בא לבעל הבית, הוא אומר לו, תראה, אני עובד פה כבר עשר שנים, ואתה העלית לי רק פעם אחת את המשכורת, אתה יכול להעלות לי את המשכורת בבקשה? הבעל הבית לוקח מחשבון, אומר לו, כן, אני יכול לעלות לך, מעלה לו. אחרי עוד חמש שנים, שזה 15 שנה מאז שהוא עובד, אז הוא ניגש לבעל הבית, אומר לו, אתה יכול לעלות לי את המשכורת, אני כבר 15 שנה פה, העלית לי פעמיים בלבד. הבעל הבית לוקח מחשבון, אומר לו, אני לא יכול לעלות לך. כבר לקנות אוכל כשר יותר זול. כן, אבל היה לצערנו הכי גדול, היה סיפור כזה בארצות הברית, במונסי אני חושב, היה סיפור כזה, היה מישהו שהיה לו מפעל לבשר, היה לו מפעל לבשר, הוא היה תורם ענק, הוא היה תורם ענק בכל מיני מוסדות של שבסביבה שלו, בתי כנסת, התלמודי תורה, הישיבות, המקוואות, אלמנות, תורם ענק. עכשיו, הוא הלך וגדל וגדל וגדל, זה סיפור אמיתי, זה לא בדיחה. ורק שתדעו, כשאני הייתי בארצות הברית לפני, עכשיו זה 10 שנים, ועוד בג' תמו זה 10 שנים שחזרתי, השתבח הבורא והתעלה. אז כמה עלה בארצות הברית של הגויים, לא כשר, אוף שלם זה שרץ במסתובב בגריל, אתם יודעים, יש מסעדות כאלה, שיש את האוף, שם לו שיפוד, והוא מתגלגל ככה, והגויים באים וקונים את זה. כמה עולה כזה אוף אז, לפני יותר מ10 שנים? כמה היה עולה אוף שלם על הגריל, כמה? נו מספר, בדולרים, נו מספר. אז בואו אני אגיד לכם, 3/4 דולר, 75 סנט, 70, פחות מדולר, 75 סנט, כל האוף הזה, כל האוף. כמה זה 75 סנט? 2.5 שקל. 2.5 שקל. עכשיו כמה כזה עולה כשר? כן, לא פי 10, פי 20, בערך 15-20 דולר. 15-20 דולר. עכשיו, אז מה משתלם למכור? כשר. אבל אם אתה מוכר לא כשר בכשר, אז כל הרווח אצלך. אז לא על אף אחד בישראל, אותו חרדי, פתאום היו הרבה חברות שקונות ממנו, היה לו בית חרושת לבשר. הרבה חברות היו קונות ממנו, ואז היה חתונה, ואחד הקמעונאים ניגש אליו, ושואל אותו, שואל אותו, למה אתה לא קונה ממני כבר יותר? אז הוא אומר, לא, אני כן קונה ממך.
ואז הוא הולך להסתכל בספרים, והוא באמת קנה ממנו, כי הוא לא יכול להוריד את הכשר עד אפס, אבל קנה ממנו 5% ממה שהוא היה קונה פעם, או פחות. ואז התחילו לבדוק, ומה מסתבר? איזה עופות הוא קנה? איזה עופות הוא קנה? לא כשרים. במקום לשלם פי 20, טרף, מחר טרף. מחר טרף לכל החסידים וכל שם במונסי. והוא היה תורם למוסדות. והיה תורם, והילדים שלו היו מחותנים והיו שם במוסדות. סיפור אמיתי. עכשיו, בעניין הזה אני רוצה לספר לכם סיפור. עניין אחר. אני אמרתי, אם מישהו זקוק לישועה, לאו דווקא בלהתחתן, כל הישועות, או לחתן את הבנים והבנות, תגידו ככה. כל עניין שאתם זקוקים לישועה, אם זה רפואה, ואם זה פרנסה, תגידו ככה, שבלי נדר, ולהדגיש את הבלי נדר, להגיד ככה, בעזרת השם, בלי נדר, בעזרת השם, בלי נדר, כן, בעזרת השם, בלי נדר, שאם יקרה כך וכך, או להתחתן, או פרנסה, או לחתן את הילדים, או זה, אז אני אעשה סעודה, ואז תתקשרו אליי, אני אגיד לכם איפה, אצל בולטון, במירון, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, זה עובד, זה פשוט עובד. תתרמו 1,000 שקל או משהו כזה, לסעודה, בלי נדר, בלי נדר, בלי נדר, ותראו ישועה. ולמה אני מספר לכם את זה? כי אני היום ראיתי ישועה, אבל תשמעו את הסיפור, כמה צריך זהירות. אני צלצלתי גם להושע בן ברי, גם צדיק, היה נביא. עכשיו, בלג בעומר, אני מספר לכם משהו ממני, פשוט כי תלמדו מזה. בלג בעומר, תרמתי לסעודה של רבי שמעון בר יוחאי. אבל אמרתי לבן אדם שאני תורם לו, תתקשר, ואני אתן לך את זה למקולת. כן, אפשר, לא, הוא יעשה את הסעודה עבורכם. אמרתי לו, אני אתרום לך, שהמקולת תתקשר, ו... אני אשלם לו. קיצור, לא מתקשרים לו כלום, ואני מצלצל אליו, נו, מה קורה? אני רוצה לתת את הצדקה. כמובן אמרתי בלי נדר. אבל מה קרה בינתיים? פתאום איזה משהו שאני הייתי צריך מתעכב, איזה משהו גדול. ומתעכב. אז שוב צלצלתי אליו, אמרתי לו, תן לי את הטלפון, ואני אתקשר. אז התקשרתי, אז הבעל המקולת אומר לי, היום אני לא יכול לקבל ממך, אני לא במקולת, טוב, תתקשר ביום זה וזה. התקשרתי ביום זה וזה, הוא אומר לי, עכשיו אני לא יכול, התקשרו אליך. ולא מתקשרים, מהמקולת התקשרו אליך. אז שוב פעם התקשרתי אליו, אני רוצה לשלם, מה הסיפור, אני רוצה לשלם. טוב, התקשרו אליך, בסוף התקשרו, שילמתי והגיע לי הישועה, ככה היה. ככה היה. אז אפילו אם אתה רוצה לשלם, אתה רוצה לשלם, אבל אין מי שיקח. איך ששילמתי, הגיע לי הישועה. צריך זהירות עם הדברים האלה. אפילו שאמרתי בלי נדר והכל, אתם רואים? צלצלתי, רציתי לשלם, והסתובב שלא שילמתי, אני עצמי נכנסתי ללחץ על עניין אחר, חשוב מאוד. שילמתי, נפטר הסיפור. הגיע הישועה, השתבח הבורא והתעלה. אז סיפרנו לכם את זה כדי, אם התחייבתם איזושהי צדקה, אפילו שאמרתם בלי נדר, באופן מיידי לשלם את זה, לא לחכות.
לא לחכות, כי אז זה עלול להתחיל, כמו הסיפור שסיפרת לכם. כמו הסיפור שסיפרתי לכם. כמה היום לחודש? יוטט, וזה בדיוק חודש לקח לשלם את זה. חודש! כי לג בעומר זה חייר. היום זה היה יוטט, אז אני שילמתי לפני... ביום ראשון שילמתי. ערב טוב, ברוכים הבאים, שמחים שאתם פה. סיפור מהחיים כפשוטו, סיפור מהחיים כפשוטו. ברוכים הבאים. אז מי שהפסיד את ההתחלה, כדאי להשלים אותה. ערב טוב וברוכים הבאים. אז כדאי להשלים אותה, כי דיברנו כמה דברים מאוד מאוד חשובים, גם בתניה. אז מה אמרנו? נעשה חזרה קצרה. שכשאתה לומד תורה ברגע זה, מה קורה לך? השכינה שורה עליך. השכינה שורה עליך באיזה לבושים? מחשבה ודיבור על הנפש האלוקית. יפה. אבל הנפש האלוקית לפני שהיא ירדה לעולם הזה, היא היה עליה השכינה. אז מה החידוש? אז העניין הוא שזה שורה לך אפילו שאתה בתוך גוף, ואם אתה רוצה עכשיו שזה עיקר העניין, להאיר ושהנפש הבהמית תיכלל באור השם, אז זה אתה צריך כבר מצוות מעשיות בפועל ממש בשמחה. אז המצוות המעשיות הנעשים על ידי הגוף ממש, שאז כוח הגוף ממש שבעשייה זו נכלל באור השם ברצונו המיוחד, בו בייחוד גמור, והוא לבוש השלישי של הנפש האלוקית. זאת אומרת, אתה רוצה להשפיע על הנפש הבהמית, תעשה מצוות מעשיות. איך הרבי אמר אין סוף פעמים? המייסה הוא העיקר. המייסה הוא העיקר. עכשיו, היות ודיברנו קודם על נשים, על צדיקות שמחפשות להתחתן, אז תקשיבו איזה... שיהיה רפואה שלמה בעזרת השם. אילה בת, השיעור שלנו הולך לזכות, אילה רבקה בת מרים, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. תכף ומיד ממש עכשיו. אז הנה, אמרנו שתעשו סעודה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, בלי נדר, בלי נדר, בלי נדר, ובעזרת השם תתרפו. ואזי גם כוח הנפש החיונית שבגוף. אז דיברנו על אלה שרוצות להתחתן. לא, לקבל שתתרמו משהו לסעודה. לא צריך לעשות, צריך לקבל שתתרמו משהו לכבוד לסעודה. עכשיו, אמרנו שהצדיקות שרוצות להתחתן, אז אתם בטח רוצות חסיד ירא שמיים ולמדן, ולא יזיק אם יש לו בהצלחה בניתוח מחר לאברהם בן. מה כתוב שם? מה השם של האמא? אני לא מבין. ירושה לילי, בסדר, שיהיה לו. זכות השיעור. עכשיו ככה, אז אמרנו, מי שרוצה להתחתן, אז בוודאי רוצה להתחתן עם מישהו טוב, צנוע, ירא שמיים, חסיד, ירא שמיים ולמדן, וגם לא מזיק אם יש לו כמה מיליונים בבנק, וגם יכול משהו לעזור. אז במה זה תלוי? במה זה תלוי? בצניעות של האישה. בצניעות. תזכרו את זה. כמה שעתי, מי שרוצה להתחתן, כמה שעתי יותר צנועה, יבוא השידוך יותר מופחר. כמה שעתי יותר שיהיה בריא ושמח. בריאות הנפש והגוף, גם לאותן. שתהיה אמא טובה וסבלנית.
לזכור את זה. לזכור את זה. רוצה שידוך טוב? תהי צנוע. כמה אני אמרתי את זה להרבה, הרבה, הרבה. ומי ששמע, אילנה בת אהובה, ג'וליאט, רפואה שלמה. החלמה מהירה. אז מה אנחנו אומרים? תזכרו, הצניעות באישה, הצניעות זה משהו הכי גדול. כמה שתהיה יותר צנועה, ככה השידוך יהיה יותר מוצלח. תזכרו את זה. ומי ששמע בקולי, והיו כאלה ששמעו בקולי, ירוויחו. זה לא בקולי, זה בכל התורה. אני סך הכל רוצה את טובתכם המלאה. הרי מי שלומד אצלנו זה כמו בן או בת שלנו. נכון, נכון. בשלושת לבושי הנפש, מחשבה, דיבור ומעשה. נכון. נכון מאוד. אבל העיקר העיקרים זה מה ששייך החוצה, שזה לבוש המעשה. יכול להיות אישה לובשת בגד הכי ארוך ואין לה חוץ מהיד שום חוץ מזה היא מכוסה הכל, אבל זה לא צנוע, אני לא צריך כן, המייסי הוא העיקר. יכול להיות שאישה מכף רגל עד ראש לבושה עם בגד, אבל אוי ואבוי, זה לא צניעות ולא שום דבר, ואין להעריך בדבר המיותר, בדבר הכואב יותר נכון. ואזי גם כוח נפש החיונית שבגופו ממש מקליפת נוגה נתהפך מרע לטוב, ונכלל ממש בקדושה בנפש האלוקית ממש. זה עיקר העיקרים. פרק למד A, איך הופכים את הרע לטוב, איך הופכים את הרע שבנפש הבהמית לטוב, על ידי מצוות מעשיות. המעשה הוא העיקר. המעשה הוא העיקר. לזכור את זה. אתם רוצים, ובזה תבינו למה הרבה כל כך היה אומר מבצע תפילים, מבצע המזוזה, מבצע תרת המשפחה, מבצע צדקה. למה הרבה היה אומר את זה? כי המעשה הוא העיקר. ואספר לכם סיפור. אתם בטח זוכרים, לא יודע אם כולכם, הצעירות פה בטח שלא, והצעירים בטח שלא, אבל היותר מבוגרים ודאי זוכרים את התחנה המרכזית הישנה בתל אביב, שמה בנווה שאנן. אם כבר הגענו לזה, אני אספר עוד סיפור. חלקכם שמעתם אותו מני, חלקכם לא. זוכרים את התחנה המרכזית בתל אביב הישנה? היינו בצבא מחליפים שם אוטובוס. כן, נכון. עכשיו, בתחנה המרכזית הישנה היה שם, בפינה, היה שם בית קולנוע, בשביל לא לתאר מה ראו שם, אז נגיד לא צנוע. כן, נכון. והיה, כדי להראות מה מראים בסרט, אז היה תמונה ענקית בחוץ. עכשיו, מתחת לזה, מתחת לתמונה הזאת, באופן קבוע היה עומד חסיד חבד ומניח תפילין ליהודים. תחת לתמונה הזאת. יום אחד, ככה, שנים, יום אחד איזה מתנגד אחד בא לחסיד חבד ומתחיל לצוק עליו לפני כולם. איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש? הוא אומר לו, מה יש לי להתבייש? אני מניח תפילין ליהודים. כן, אתה מניח תפילין ליהודים, אבל מתחת לזה, והוא מרים את הראש, ואומר לו ככה, תשמע, אני עומד פה כבר 20 שנה, ואף פעם לא ראיתי מה שיש למעלה. רק אתה עכשיו אמרת לי, אז הראית לי מה יש שם למעלה.
עכשיו. אז איך הופכים את הרע לטוב בנפש הבהמית? איך הופכים את הרע לטוב בנפש הבהמית? על ידי מצוות מעשיות. אז אם זה נוגע לאישה, המצווה העיקרית של האישה, מובן שברגע זה אתם עושים מצווה, אתם לומדים תורה, אתם לומדים חסידות, אז ברור שאתם עושים, אבל אתם עושים את זה בלבושי המחשבה והדיבור של הנפש האלוקית. האישה, הדבר העיקרי שלה זה צניעות. מה זכתה כמחית, שאפילו קירות ביתה לא ראו את שערות ראשה? מה זכתה כמחית? מה כתוב בגמרא? מה זכתה כמחית, שאפילו היא הייתה מחליפה כיסוי ראש מתחת לסדין? שבעה כהנים גדולים היו הילדים שלה. שבעה, שבעה. שבעה כהנים גדולים שנכנסים לפני, הכהן גדול זה האיש הכי קדוש, שנכנס למקום הכי קדוש, בזמן הכי קדוש. מה כתוב ב... מה כתוב ב... מה כתוב בספר היצירה? נפש, זמן, מקום. נפש זה הכהן גדול, זמן זה יום הכיפורים, מקום זה קודש הקודשים. אז שבעה בנים שלה, אחד אחרי השני, נכנסו לקודש הקודשים, והיו הנציגים, השליח ציבור של עם ישראל, בגלל הצניעות שלה. אז כמה שאישה היא צנועה, יכולה להיות עוד יותר צנועה. ואני לא בא פה להגיד למישהו מה לעשות, אנחנו לא אומרים, נפש זה היהודי, זמן זה יום כיפור, הזמן הוא יום כיפור, והמקום זה קודש הקודשים. באיזה מקום הכהן גדול היה נכנס? קודש הקודשים. באיזה זמן? ביום הכיפורים. מי הנפש שנכנסת? כהן גדול. הבנו? הקשר לבנים, יש שיחה שלמה של הרבה על הדבר הזה, שהצניעות מביא את ההמשך, את ההולדות. הצניעות. והצדיקים הגדולים, יש להם בנים צדיקים בגלל הצניעות. ומי שלמד בתניה, אז הוא יודע שכתוב שאיזה לבוש יהיה לילד, את זה קובעים ההורים בשעה שהם מביאים אותו, ואין להאריך בזה. זאת אומרת שברגע שההורים קיימים מצווה, אז לפי הצניות והקדושה שלהם, ככה יהיה הלבושים של הילד. זה כתוב בתניה, כידוע. אז אם ילד לא מתנהג יפה והוא מתחצף להורים, והאבא רוצה לתת לו סטירה חס ושלום, אז נכון, צריך לתת סטירה. למי? לאבא. או חס וחלילה לאמא. עכשיו שאף אחד לא ילך ויתן סטירה לאשתו. כן, יש עוד דברים. תארת המחשבה. זה בשולחן ארוך כתוב איך מקיימים את המצווה הזאת, שזה לא יהיה בני סנועה, שזה לא יהיה בני חילוף. יש שם, בשולחן ארוך כתוב בדיוק מה צריך לעשות. זה לא שיעור בזה, וזה לא, בטח לא, זה לא אנחנו נותנים את השיעור הזה. מי שרוצה יכול להסתכל בשולחן ארוך, זה כתוב. בסדר. אז איך הופכים את הרע לטוב, את הרע של הנפש הבהמית לטוב?
הופכים את זה על ידי מצוות מעשיות, מצוות מעשיות. ואז הרע שמקליפת נוגה, אז זה קטע מאוד מאוד עיקרי בעבודת השם, פרק למדי פה, שאז כוח נפש החיונית, שזה הנפש הבהמית, שבגופו ממש מקליפת נוגה, זה קליפה, אם זה קליפה, אז יש בזה טוב, אבל יש בזה רע, יש בזה רע, שמקליפת נוגה נהפך מרע לטוב, אז יש פה כמה דברים. דבר ראשון, הרע של קליפת נוגה, הרע של קליפת נוגה נהפך מרע לטוב. זה דבר אחד. ומה הדבר השני? הדבר השני, ונכלל ממש בקדושה כנפש האלוקית ממש, וזה פלא. כי נפש אלוקית זה חלק אלוק ממעל ממש, זה אלוקות. אבל הנפש הבהמית זה רע, זה קליפה. אבל ברגע שהפכת את הרע לטוב על ידי מצוות מעשיות, גם הנפש הבהמית, וזה קורה בכל מצווה, גם הנפש הבהמית נכלל ממש בקדושה. האם עד כאן כולם הבינו? יפה. זאת אומרת שמה שצריך זה, כן, מה שצריך זה מצוות מעשיות, אין חוכמות. ברוך השם. מה שצריך זה מצוות מעשיות, אין חוכמות. עכשיו, למה, כאן האדמו"ר הזקן קודש הקודשים יסביר לנו, למה הנפש הבהמית שהיא טוב ורע תיכלל בקדושה, והתשובה לזה היא כי היא זאת שעושה את המצווה. הגוף הוא זה שעושה את המצווה, אז נאמן הוא בעל הבית לשלם שכר, אז הנה סתכלו. מאחר שהוא, מי זה הוא? הנפש הבהמית או החיונית, הוא הפועל ועושה מעשה המצווה. היות והגוף עושה מעשה המצווה, שבלעדו לא הייתה נפש האלוקית פועלת בגוף כלל. דווקא הגוף הוא זה שמניח תפילין. דווקא הגוף הוא זה שהולך בצניעות. כי היא רוחניות והגוף גשמי וחומרי, והממוצע ביניהם היא הנפש החיונית, הבהמית. אז שימו לב, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, יש נפש אלוקית. דבר שני, יש נפש בהמית. דבר שלישי, יש גוף. אבל באמת יש ארבע דברים. יש, בוא נתחיל ממה שכתוב פה, אחר כך נגיד מה כתוב בשאר הדברים. יש גוף חומרי, ויש נפש חיונית הבהמית, שהיא הממוצע בין הגוף לבין הנפש האלוקית, ויש נפש אלוקית. בשאר האדמו"רים כתוב, וזה גם בתניא כתוב באופן קצת מוסתר, אז יש עוד נפש, שהיא נפש השכלית. אז הנפש הבהמית היא הממוצע בין הגוף לבין הנפש האלוקית, אבל הנפש השכלית היא הממוצע בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית. ואיפה הבחירה? דיברנו מזה כבר בשיעורים קודמים, מי זוכר? איפה הבחירה? באיזה נפש? באיזה נפש הבחירה? האם להידבק בנפש האלוקית, או האם להידבק בנפש הבהמית? איפה הבחירה? בנפש השכלית. שם הבחירה. האם עד כאן כולם הבינו? נכון. עכשיו, איפה מלובשת הנפש הבהמית? בגוף שלנו, איפה מלובשת הנפש הבהמית? איפה מלובשת הנפש הבהמית בגוף שלנו? זה רמז טוב, אבל
זה נכון, אבל נכון, אבל גם בלב וגם, נכון, בחלל השמאלי שבלב, וגם כתבתם כבד. רגע, תחשבו טוב. במוח המלובשת בדם האדם, כי הדם הוא הנפש, ואז זה בלב, והנפש האלוקית היא המלובשת במוח. אז הנפש באמת מלובשת בדם, כי הדם, איך תזכרו את זה? כי הדם הוא הנפש, המלובשת בדם האדם שבליבו. טוב מאוד, זה מה שאני רוצה שתקראו. זה בסדר גמור, טוב שקראתם. אני שואל על מנת שתקראו. טוב מאוד. תמיד שאני שואל התשובה בלוח. תמיד שאני, תדעו כלל אצלי, שכשאני שואל, התשובה היא בלוח. יש לפעמים שאני שואל דברים יותר עמוקים, אז זה כבר על סמך מה שלמדנו. אז הנפש החיומית הבהמית, האלוקית במוח ובחלל הימני שבלב, האלוקית, נכון מאוד, והנפש הבהמית בחלל השמאלי שבלב, ובדם האדם, איך תזכרו את זה? כי הדם הוא הנפש. המלובשת דם האדם שבליבו, וכל הגוף, מי נמצא בכל הגוף? מי יש בכל הגוף? מי נמצא בכל הגוף? כל הגוף. מי נמצא בכל הגוף? אדם. תגידו, יש איזה תא בגוף אחד? תא שרואים אותו רק במיקרוסקופ. יש איזה תא בגוף שאדם לא מגיע אליו? אין כזה דבר. הגוף, ומה אדם סוחב? אדם סוחב כמה דברים. אחד מהדברים שהוא סוחב זה החמצן. למה? כי התאים זקוקים לחמצן. ואז הוא נותן להם את החמצן ולוקח מהם. מה הוא לוקח מהם? מה אדם לוקח מהתאים? יפה, תעשיו שתיים. מה זה? מה ציטורציה? מה הוא מודד? מה הוא כותב לי? שהדופק שלי הוא 83, ולמטה 95, 96 עכשיו, 67 עכשיו, זה כמה חמצן יש בדם. כן, ברוך השם, השתבח שמו. כשהיה את הנגיף, אתם יודעים לכמה הגעתי? הגעתי ל-88, 87. כן, הסוכר נכנס לתאים מן הדם, נכון מאוד. תדעו לכם שאני מאוד מאוד מתוק. מאוד מאוד מתוק אני. הנה, כמה מתוק אני? פה, יש מד סוכר, וכל פעם אני בודק כמה מתוק אני. ואם אני מאוד מאוד מתוק, אז מה אני עושה? אני לוקח אינסולין, ונהיה קצת פחות מתוק. כן, צריך מסעית של סוכריות, נכון? נכון. לא לאכול את כל המסעית.
לא לאכול את כל המשאית. כן, אני לפעמים יותר מתוק מאוגה קרמשנית. אני לפעמים יותר מתוק מאוגה קרמשנית. מישהו מכם פעם הזריק אינסולין לאוגה קרמשנית להוריד את הסוכר בה? אם אתם, יש עצה איך לאכול אוגה ושהסוכרת לא תעלה. לשים אינסולין באוגה. אפשר להזריק אינסולין לאוגה וירד הסוכר. ואז אפשר לאכול, הוא גם מאוד מתוקה. אתם יודעים שיש לי חבר שהוא שם 8 כפיות סוכר בקפה. 8 כפיות סוכר בקפה. אבל הוא לא מערבב. אתם יודעים למה הוא לא מערבב? כי הוא לא אוהב מתוק. בבקבוק קולה גם כן יש 6 או 8, בכל כפית, בכל כוס של קולה יש, זה חבר במילטה דה בדיחותה, זה חבר במילטה דה בדיחותה, הוא לא קיים במציאות, זה רק לצורך הבדיחה. הבנו? מותר לכתוב 4 פעמים חד. אז בקוס קולה יש או 6 או 8 כפיות סוכר. איך אני אמציא בדיחות שתצחקו אם אני לא אעשה מהם קצת מתאמים? אם אני לא אעשה מהבדיחות מתאמים, אז איך תצחקו? אם זה בדיחת קרש, אז כבר, אם זה בדיחת קרש, אז כבר רבקה לה אמרה שבונים עם זה סוכה, ועם מסמרים גם כן. עם עצים ומסמרים בונים סוכה. לא רוצים שהבדיחות שלנו יבנו סוכה. רוצה שתשמחו. כן, בטח. בטח. קולה זה משהו, בתוך קולה יש נפט. נפט. אתם יודעים שבארצות הברית, בתוך ה... מה זה המבורגר? זה בורגר מהם. מה זה עם? חזיר. אז בארץ, אם אתם אוכלים בורגר, אל תקראו לו המבורגר, כי הם זה חזיר. תקראו לזה בורגר רק, או תקראו לזה סטייק או משהו, אני לא יודע איך תקראו, קציצה, אני לא יודע, תקראו לזה. לא לקרוא לזה המבורגר. אז אתם יודעים שבארצות הברית מותר שיש 6% נסורת בתוך ההמבורגר. 6% נסורת מעץ. זאת אומרת, אם אכלת כמה חבילות של המבורגר, אם אכלת כמה חבילות, אתה כבר יכול לבנות מדף. רק איפה אתה בונה את המדף הזה? בתוך הקיבה שלך. מי שאוכל כמה חבילות, 6% מותר על פי החוק של נסורת. כן, נסורת זה עץ. אז כל זה הגענו בגלל המלובשת בדם. כדי שזה יהיה עמיד. לקחו המבורגר ושמו אותו לא במקפיא, במקרר, במשך שנה, במשך שנה, לא, המבורגר זה חזיר, זה לא מקבל קשות. המבורגר זה חזיר. אז לקחו המבורגר, שמו אותו שנה במקרר, לא באפריזר, במקרר רגיל. אחרי שנה הוציאו אותו, הוא לא היה מקולקל. למה? כי זה מדף, אתה שם מדף במקרר. כן, אבל לא לקרוא לזה המבורגר, הם זה חזיר. או בורגר או קציצה, בכלל לא כדאי להשתמש בשמות שלהם.
לא כדאי להשתמש בשמות שהגויים משתמשים. מה מרוויחים? מה מרוויחים בזה? אז אדם, למה הגענו לכל זה? כי אדם הוא הנפש, ואדם הוא מגיע לכל חלק בגוף. אדם הוא מגיע לכל חלק בגוף. כל, מה זה חלק? לכל תא בגוף. הוא נותן לו את הסוכר, כמו שכתבתם נכון, הוא נותן לו את החמצן ועוד הרבה דברים. כן, אז אם זה לא בריא, אז אפשר לאכול את הבדץ. אולי אפשר לאכול את, אולי אפשר לאכול את החותמת של הבדץ. תלוי ממה היא עשויה, לא? אז הנפש החיונית הבהמית היא מלובשת בדם, בדם של הבן אדם, בדם. לגבי מי ששאל אותי קודם, הרבה מהבדיחות שלי הן מומצאות, הן לא... אז אם אתה במילא ממציא בדיחה, אז מה זה משנה אם אתה אומר, הבן שלי, הדוד שלי, חבר שלי, זה במילא מומצא בדיחה. הבנתם? אז מה זה משנה איך הלבשת את הבדיחה, איזה מלבושים. אתם יודעים שילד אחד, איך תדעו שאני מספר בדיחה? מאוד פשוט. מתי שאני רציני, זה סימן שאני מספר בדיחה. כן, העיקר לצחוק, בעיקר לסמוך בעבודת השם. זה העיקר. להיות בשמחה. אז ילד אחד אומר לאבא שלו, אבא, אתה יודע, אני חלמתי בלילה שאתה נותן לי 100 שקל. אז אבא אומר לו, בגלל שאני אוהב אותך, אני לא אקח את זה חזרה. טוב. עכשיו, אז הנפש הבהמית, כי אדם הוא הנפש, מלובשת בדם האדם שבליבו וכל הגוף. למה כל הגוף? כי אדם מגיע לכל תא בגוף. והנפש הבהמית מלובשת בכל הגוף. אז אם ככה, מי זה הבהמה? הגוף שלי. קולטים מה שהולך פה? מי זה הבהמה? מי זה אני אצל הצדיקים? מי זה אני אצל הצדיקים? אצל הצדיקים, אתם עונים לי כבר את התשובה לשאלה הבאה, אבל אצל הצדיקים, מי זה, אם הצדיק אומר אני, מי זה אני אצלו? הנפש האלוקית, כל הכבוד. ואם אני, מי שאמור להיות בין, נכון, כל הכבוד. אצל הצדיק, אני, זה הנפש האלוקית. והוא בביטול, אז הוא גם לא יודע את זה. אבל אצלנו, מי זה אני? עכשיו עניתם את התשובה הנכונה. אני אצלנו זה הנפש הבהמית, לא לטעות בזה. אז הנפש הבהמית זה טוב ורע, לא לטעות בזה. זה טוב, אבל יש רע, יש רע, ורע אנחנו לא רוצים. רע אנחנו לא רוצים. אז איך משתיקים את הרע? מצוות, כן, איכס ביידיש, כן, נכון. בערבית זה בכסה.
לא, איכס. תרגמתי את איכס. איך, איך זה אני, ואיכס זה בכסה. כן, הרבה אני, כן. יותר מדי אני. עכשיו, אז איך הופכים את הרע לטוב? מה אמרנו? מה אמר לנו אדמור הזקן, קודש הקודשים בפרק הזה? איך הופכים את הרע לטוב? מצוות מעשיות, יפה. בפועל, ממש בשמחה. סיירת שבע הזכירה לנו שזה צריך להיות בשמחה. ואף שמהותה ועצמותה של נפש הבהמית שבליבו אין מידותיה רעים. מי זה המהות ועצמות של נפש הבהמית? בלב שלנו זה מידות, המידות הרעות. מי זה המידות? חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. מי זה המידות? נהפוך את זה עכשיו לחסד, מה זה? איזה מידה זה חסד? אהבה. אהבה לתאוות ולדברים אסורים. זה עכשיו לא מדברים על המידות של הנפש האלוקית, שזה אהבה לקדוש ברוך הוא. עכשיו מדברים על מידות של הנפש הבהמית, אז זה אהבה לדברים אסורים. וגבורה, מה זה? נכון. כל הכבוד. זה יראה, אמרתם גם אהבה, יראה ורחמים, שזה התפארת. אז יראה שמה? יראה שלא לעשות מצוות. וגבורה להתגבר על הנפש האלוקית ולעשות עבירות. הגבורה של הנפש הבהמית היא כדי להתגבר על הנפש האלוקית ולעשות עבירות או תאוות. ורחמים מה זה? תפארת, אבל תפארת זה גם רחמים, אבל זה גם עלול להיות רחמים, רחמים על הנפש, זה נכון, זה רחמים על הנפש הבהמית, או תפארת, מה זה? זה מישהו שהוא מתפאר בלשון של הצבא, זה עושה דאווינים, עושה רוח, מתגאה, זה תפארת של הנפש הבהמית. כן, רחמים על האויב, נכון, נכון. ובאיזה צד זה הנפש הבהמית? שמאל. ומי מרחם על האויב? שמאלנים, קצת מרחמים על האויב, לא? עכשיו, נצח. מה? נכון. נכון, יתרוש לאדם מתגבר עליו בכל יום, בקש לעמיתו, נכון. נצח של הנפש הבהמית, מה זה? מה הוא רוצה הנפש הבהמית עם הנצח? את מי לנצח? לנצח את הקדושה ואת הנפש האלוקית. עוד מה זה? עוד. זה גם הודעה, אבל זה גם תגבורת, נכון, וזה גם תגבורת גבורה. אז תגבורת גבורה לנצח את הנפש האלוקית. יסוד מה זה? יסוד זה קל, לכאורה. מה זה יסוד? כן, זה גם בקדושה וגם לא בקדושה, נכון, אבל מה זה מוליד תענוגים? מים, מוליד תענוגים. אז זה להוליד תענוגים של קליפה, של רע, של תאוות. ומה זה מלכות? אז בקדושה המלכות זה שפלות, ובהפך בנפש הבאמת מה זה? אם בקדושה זה שפלות, כן, זה אנא אמלוך, נכון.
יפה, כל הכבוד. זה אנא אמלוך. אז זה מה שכתוב פה. אז תראו, מה, מה, מה כתוב פה בעצם? כתוב פה ממה אנחנו בנויים. מה שכתוב פה עכשיו, זה ממה אני בנוי. ואי אפשר לברוח מזה. מה כן יכולים לעשות? לעבוד עם זה. אף שמהותה ועצמותה של נפש הבהמית שבליבו הן מידותיה הרעים, מה שאמרנו הרגע, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. מזה אני בנוי. מהותה ועצמותה. לא מהות ועצמות של הקדוש ברוך הוא. מהותה ועצמותה של הנפש הבהמית, מזה אני בנוי. עכשיו, מה עושים עם הדבר הזה שאני בנוי עם המידות האלה? מידות רעות, כתוב פה מפורש, שאין מידותיה הרעים. אז מזה אני בנוי, ואף אחד לא יחשוב שהוא, רק הצדיקים, אחרי שהם הרגו את הנפש הבהמית, אז הם עשו התהפכה. אז הם כבר לא בנויים מזה. אבל אנחנו, כן, בוא נסביר לכם את השאלה שלכם, ותכף נחזור למה שהיינו. יש ארבע יסודות. ארבע יסודות הם אש, רוח, מים, אפר. האדם, כל אחד מאיתנו בנוי מארבע יסודות האלה, אבל אש יש אצלך כך וכך אחוז, ורוח כך וכך אחוז, ומים כך וכך אחוז, והפך כך וכך אחוז. אבל אצל מישהו אחר, האחוזים הם אחרים, ולכן כל אחד שונה. עכשיו, יש את זה גם ברוחניות. יש בשורש האש, יש אש רוחנית, ובשורש הרוח אש רוחנית, ובשורש המים, מים רוחניים, ובשורש האפר, אפר רוחנית. אז עכשיו, מלאכים ממה הם בנויים? האדם בנוי מאש, רוח, מים, אפר, והמלאכים בנויים משני דברים, רוח ואש. עושה מלאכיו רוחות, אש לוהט. הם בנויים משני יסודות. עכשיו בוא נוכיח לכם את היסודות. תיגעו בעצמכם, תיגעו עכשיו בעצמכם. לא משנה אם פה או פה, כל אחד ייגע עכשיו בעצמו. מה אתה מרגיש? מה אתה מרגיש? נגעת בעצמך, מה אתה מרגיש? אשריכם, אשריכם ישראל. יפה, אתה מרגיש, נכון, מרגיש חומר ומרגיש תחום. מאיפה החום הזה? מאיפה החום הזה? זה מיסוד האש. עכשיו, מאדם, נכון. למה מאדם? נכון. מי מזרים את הדם? הלב. עכשיו תגידו לי, מה יש סביב הלב? שתי הצדדים של הלב. יש ריאות. למה יש ריאות? כדי הלב הוא כל הזמן עובד, בדיוק, לקרר, זה הרדיאטור של הגוף. מה היה קורה לגוף אם לא היה תריאות סביב הלב? הוא היה מתחמם עד כדי איזה דרגה? כן. עד איזה דרגה היה מתחמם? אם לא היה ריאות, עד איזה דרגה? השם לא היה, השם ירחם, הגוף לא היה, נכון, הגוף לא היה יכול לעמוד בזה. אז תראו איזה בחוכמה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. הוא שם ריאות, שזה הרדיאטור, המעברר, הפן של הלב, ואז הוא יש, מגיע ל-36.5 או משהו כזה בסביבות האלה של חום של בן אדם. וגם ברדיאטור, מה עובר בתוך הרדיאטור בסרקולציה, בסיבוב? מים. מה עובר בסרקולציה אצלנו? אדם. כשאדם מגיע לרגליים, הוא מתחמם או מתקרר? כשאדם מגיע לרגליים, הוא מתחמם או מתקרר? הכי חם זה באזור הלב, וכשב שהוא מגיע לרגליים, מה קורה? מתקרב. עכשיו לא רק זה,
טוב, לא ניכנס לשיעור ביולוגיה, אבל בקיצור, בקיצור, מה קורה כשחם לנו בחוץ? מה פתאום רואים בוורידים ובעורקים שלנו? מה רואים פתאום ביד שלך? שחם בחוץ, מה קורה? מה קורה לוורידים? הם מתרחבים. למה הם מתרחבים? הם מתרחבים כדי שיהיה קירור יותר חזק. ומה קורה בקור? מה קורה בקור לוורידים? הם מתכווצים כדי לא לאבד את החום של הגוף. בסדר? אז כל זה, למה? כל זה פה. אז אם מישהו חושב, נכון. עוד שאלה. מה קורה ללחץ דם שלנו כשהוורידים מתרחבים? עולה או יורד? כשהוורידים מתרחבים. לא, יורד. ומה קורה שהוורידים מתכווצים? הוא עולה. כן. עכשיו. סליחה, אני אמרתי הפוך, ותודה רבה לגברת פינקלשטיין. התרחבות. רגע. כן. לא, אמרנו בסדר. בסדר. טוב, עכשיו ככה. אז אדם ידע ממה אני בנוי. אני בנוי שמהותה ועצמותה של הנפש הבהמית שבליבו, שאין מידותיה הרעים, אני בנוי מהנפש הבהמית שלי, וזה זורם לי בדם בכל הגוף, אני בנוי מהטוב והרע שבנפש הבהמית. נו, אז מה עושים? אז לומדים תורה ועושים מצוות מעשיות, ואז הופכים את הרע לטוב. אחד ועוד אחד במקרה הזה שווה שתיים וגם אחד. האם עד כאן כולם הבינו? עכשיו, אז המידות הרעות שבלב הן לא נכללות בקדושה. רק אחרי שאתה עושה מצוות מעשיות אז הן נכללות, אבל תכף נראה שיש עוד תנאים. עדיין לא נכללו בקדושה, מי? המידות הרעות של הנפש הבהמית, מכל מקום, מאחר דהתקפיין לקדושה, למה הם נכפים לקדושה? כי הנחת תפילין, כי לבש צנוע. ובעל כורחן עונים אמן ומסכימים ומתרצים לעשות המצוות, זאת אומרת, המצווה. זאת אומרת שאתה מקיים מצוות מעשיות עד כאן, לא הרבה עד סוף הפרק, ויקח קצת. לא נורא, תשמעו קצת השיעור, תשנו ביום. ואם תשנו ביום, תראו כמה וואטסאפים פחות, ואז תתעצבנו פחות. אז עדיף, אם ככה יוצא שעדיף להישאר בשיעור. כן. עכשיו, אז הנפש הבהמית זה כמו בערב שבת, כשאתה בא מהבית כנסת, מי בא איתך מהבית כנסת? מי בא איתך מהבית כנסת בערב שבת? שני מלאכים. עכשיו, שני המלאכים האלה הם טובים או לא? אחד הוא טוב, מה השני? שני לא.
עכשיו זה עולה, כן, עכשיו, או, יפה, כל הכבוד. ואת השולחן בעיקר סדרה האישה, אז, ולכן היא יכולה לקבל רוח הקודש אם היא לא כועסת מההכנות של שבת. אז שני המלאכים רואים, יין, יש. חלות, יש. קוטט 5% זה אולי בסעודה של הבוקר. או שיכול להיות שזה המלאכים האלה הם צמחונים. יכול להיות שהגיעו אלייך מלאכים צמחוניים. אבל בדרך כלל מגיעים מלאכים שאוכלים בשר ויין. עכשיו הם רואים שכל הילדים לבושים לשבת כמו מלאכים ומלאכים. יופי. אז מלאך טוב עומה, והאיש והאישה שמחים ובשלום בית, ואין שם סלטים מעופפים, כידוע מסיפור מסוים של הרב מרדכי אליהו. אז המלאך טוב אומר שנזכה כך לשבת הבאה, והמלאך השני עונה בעל כורחו, אמן. אבל אם חלילה אין את כל זה, אז הוא מדבר והמלאך הטוב עונה אמן. אז עכשיו ככה. אז היות וכופין את הנפש הבהמית, אז היא עונה בעל כורחה, אמן. זה מדרש, אני חושב, אפשר לחפש את זה בגוגל. זה מדרש. אפשר לחפש את זה בגוגל. שמעתם על רבי גוגל? רבי גוגל. עכשיו, מי הקובע פה? על ידי התגברות נפשו האלוקית שבמוח ששליט על הלב. קדוש בחור ברא אותנו נפש בהמית, אבל ברא אותנו עם מוח שליט על הלב. המוח הוא יותר חזק מהבהמית. ולכן כל אותם אלה שעושים מצעדים וכולי לא יכולים להגיד שהם לא יכלו להתגבר על זה, כי הם כן יכלו להתגבר על זה. כי הקדוש ברוך הוא, לכן למעלה זה לא יתפוס. הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם שהנפש האלוקית יותר חזקה מהנפש הבהמית. הנפש האלוקית זה חלק אלוקה ממעל, אז ברור שהיא יותר חזקה מהנפש הבהמית. רק שהם לא רוצים להתגבר על זה, ועל זה הדין וחשבון. על זה שכר ועונש. שבמוח שליט על הלב, ואין בשעה זו בחינת גלות ושינה. מה קורה לנפש הבהמית בשעה שהמוח שולט עליה? מה היא? היא לא איננה. אצל הצדיקים הם הפכו את הנפש הבהמית לנפש אלוקית, אבל אצלנו זה רק התקפי, אז מה קורה? אז היא ישנה. הרגע היא לא מפריעה, הנה בשיעור הזה הרגע. בשיעור הזה הרגע היא לא מפריעה. היא שוקטת, היא לא מפריעה. היא ישנה, היא בגלות. כנל. ולכך אין זו מניעה מהשראת השכינה על הגוף האדם בשעה זו. למה? למה? דהיינו שכוח נפש החיונית המלובשת בעשיית המצווה, הוא נכלל ממש באור השם. אז מי נכלל באור השם? כן, אנחנו מיד מסיימים את הפרק. אנחנו מיד מסיימים את הפרק. תבקשו מרבקה שתשמור עליכם מהרה. אנחנו מיד מסיימים את הפרק. הבנתי. בסדר. יפה. המלובש בעשיית נחת חסידים מכל הילדים של כולם. המלובש בעשיית המצווה הוא נכלל ממש באור השם. אז מי נכלל? הנפש החיונית. כן. הוא מיוחד בו בייחוד גמור באור האלוקי, ועל ידי זה ממשיך הערה לכללות נפש החיונית שבכל הגוף וגם על הגוף הגשמי, בחינת מקיף מלמעלה מראשו ועד רגליו. יופי. מה זה קורה פה? איך
אתה על ידי המצוות המעשיות, איזה אור של השכינה, של האור אין סוף ששורה בשכינה, שאתה ממשיך את השכינה עליך, שורה עליך. איזה אור? תחשבו טוב ותסתכלו בירוק. איזה אור אתה ממשיך ושורה עליך מראשך ועד רגליך? איזה אור אתה ממשיך? זה נכון, אבל זה דרך השכינה, זה אור המקיף. אור המקיף, אור הסובב, זה לא נכנס לתוכה. וזה מה שכתוב, ושכינתה שרי על ראשי, שרי על ראשי, מקיף. על דייקה, מה זה על? איפה זה על? למעלה, מעל הראש. על דייקה, דווקא. וכן, הכל בעשרה שכינתה שרי, אז אפילו יש עשרה רשעים חס ושלום, או עשרה יהודים שנמצאים ולא אומרים אף מילה של תורה, רק עצם זה שיש עשרה יהודים, וזה לא משנה אם צדיקים או רשעים, שורה על רשם שכינה. והנה אנחנו תכף מסיימים, והנה כל בחינת המשכת אור השכינה, שהיא בחינת גילוי אור אינסוף ברוך הוא. איך זה עובד? למדנו למעלה, למדנו את זה באדמור האמצעי כמובן, קודש הקודשים, האור אין סוף נמשך בשכינה, ומי השכינה? אלינו. זה לא אור אין סוף ישר עלינו, זה בשכינה. איפה זה השכינה? תגידו לי, אתם את זה כבר, כשמהירים אתכם באמצע הלילה, צריכים להגיד. איפה זה השכינה? באיזה ספירה ובאיזה עולם? מלכות של האצילות, כל הכבוד. יפה. דהנו נקרא שינוי חש שלום בו יתברך, אז זה לא שינוי, זה אור, זה כמו שהשמש מוציאה אור, אז יש עליך אור, אז מה חל שינוי בשמש? לא. ולא ריבוי, אין שום ריבוי, ועל העניין הזה של שינוי וריבוי, את זה למדנו שני מאמרים שלמים, באדמור הצמח צדק, אחדות השם ואיחוד השם, זוכרים? פה על המילה הזאת, ולא נקרא שינוי חג שלום בו יתברך ולא ריבוי, זה שני מאמרים פה, שורה אחת באדמור הזקן קודש הקודשים בתניה, זה שני מאמרים שלמים באדמור הצמח צדק, ובאדמור האמצעי הוא עוד יותר. כדי תבדי סנדרין, דאמר להוא מינה, גוי אחד, אמר לרבן גמליאל, כן, הירצת של רבן גמליאל, כן. לרבן גמליאל, אמירתו, כל בי עשרה שכינתה שריה, כמה שכינתה התלחו, כמה שכינות יש לכם עם כל עשרה שורה השכינה? לא, זה שכינה אחת, זה רק חלונות, האור של השמש נכנס בחלון הזה, האור של השמש נכנס בחלון הזה, אבל לסך הכל אחד, והשיב לו משל מאור השמש, בדיוק מה שאמרנו לכם, הנכנס בחלונות רבים, אז זה שמש אחת, חולה, והמשכיל, יבין, ועד כאן אשריכם ישראל, פרק למדי, בתניה קדישה, וזה לדעתי מתוק מדבש, נופת צופים, אני חושב שגם אתם חושבים ככה. בסדר, עד כאן, פרק למדי. נעבור לברכות, ויהי רצון, לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שיגאל אותנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש, עכשיו בחסד וברחמים. וכל אחד ואחד מאיתנו הקדוש ברוך הוא ייתן לו, בנה, חיה ומזונה רוויחה ובכולם רוויחה, בגשמיות וברוכניות, כבר בירכנו אותה. ובגשמיות וברוכניות גם יחד, כן, וכל מי שלא נשוי, התחתן עוד השנה, ובכללם רביטל בת פני, וכל הצדיקות שנמצאות פה, אז בואו נעבור על מי שצריך את זה, איריס בת רונית ונטלי בת יהודית, רביטל בת פני, ודנה, סוזן עדי בת חפסיבה, דנה מעיין, מה שם אמא שלך? דנה מעיין, בת אלנה, ומי עוד? מי עוד? בסדר,
יוסף בן אופרה ושרה רחל בת אופרה, בעזרת השם יתברך, שרה בת מעיין. שזה יהיה עוד השנה, זאת אומרת, יש לנו לפחות 10 חתונות לרקוד פה, אז תכינו כבר את הבורקס, ואפשר לשים כבר את הסומסום, אפשר לשים את הסומסום על הבורקס כבר. כן, בעזרת השם יתברך. ושיהיה לכולם, מי שאין לו ילדים, שיהיה לו ילדים, ומי שיש לו ילדים, שיהיה לו נחת חסידים מכל הילדים, ושיהיה שלום בית מושלם. והיום שלחנו לכם בדיחה על גברת, מה היא אמרה לבעלה, כן? כולם ראו את זה? מי שלא ראה, נספר לכם. אז גבר אחד פונה לאשתו ואומר לה ככה, יקירתי, החלטתי שאף פעם לא אריב איתך יותר. אז האישה עונה לו, תסתכלו עליו, הוא החליט, אולי קודם היית צריך לשאול אותי? אשתי התפוצצה מצחוק. כששלחתי לה את זה, התפוצצה מצחוק. פרה בטסטה, כל המצטרך. תראו. תראו, כתבתם שהבדיחה הקלפתם. הגברים צריכים איפשהו לפרוק את הלחץ. אז הם פורקים את זה בבדיחות. כנראה לא הבנתם. הראיתם את זה, הראיתם את זה אצלכם את הבדיחה הזאת? בעיקר העיקרים, כשיש שלום בעם ישראל ובכל הבתים, שלום בית מושלם. ושיהיה בריאות נכונה, בריאות שלמה, ומי שזקוק שיהיה לו רפואה שלמה, בפועל ממש, ושכולנו נזכה ללמוד תורה ולעשות מצוות באופן שהקדוש ברוך הוא יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני, ושכל אחד ואחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא יגיד עליו שהוא עשה לו דירה בתחתונים. כל הברכות, כל הישועות, ומחר אתם עוברים להכנות לשבת, אז לזכור שבגלל שעושים כל כך הרבה לכבוד הקדוש ברוך הוא לשבת, אז הצדיקה שלא כועסת ולא מקפידה מקבלת רוח הקודש. אז אחרי זה אנחנו נתייעץ איתכם. אז מי שקיבלה רוח הקודש, נא להודיע לי, יש כמה דברים שאני צריך להתייעץ. בשורות טובות, שבת שלום.